וכולו אחוז הרהורי דבקות. והבחינו בצעיר רץ אליו מיד ולחץ את ידו בחמימות. אני מתנצל שהטרחתי אותך אליי בשעה דחוקה זו, התנצל, סלח לי. לאחר הפתיחה לבבית אמר לו הרב חרלפ, שמעתי עליך דברים גדולים. נודע לי כי אתה מפקד חשוב בהגנה ועוסק בהצלת חיי יהודים. יהיה חלקי מי שזכו להגן בגופם על עם ישראל. אין לשער את גודל המצווה שבידך. אולם אני מבקש לספר לך כי יש כמה אנשים בשכונתנו שאינם מודעים למעשיך החשובים. הם אינם מודעים לכך שאתה עוסק במצווה כה חשובה, מצווה הדוחה גם את השבת. בשבת שעברה כך סיפרו לי, נסעת במכוניתך בחוצות השכונה, מן הסתם כשיהודי נוסע בשבת, הרי זה משום פיקוח נפש. אם כך הדבר, הרי שהנסיעה מותרת ואף מצווה היא. ולמי שאינם יודעים זאת, זוממים לפגוע בך. ואגב, כך להפריע למלאכת הקודש שאתה עוסק בה? מבקש אני ממך כי מחר, אם תצטרך שוב לנסוע בדחיפות כדי להגן על חיי יהודים, אנא אקש על דלתי והודע לי. אני אכנס עמך למכונית ואסע עמך ברחובות השכונה, כך ידעו כולם שנסיעתך מותרת בשבת ולא יפגעו בך בעבודתך. טוב, את שורות הבאות חיים באושר ואושר עד היום הזה, ואתם מבינים לבד. זה סיפור על הרב חרלאפ, זה סיפור על שני הצדדים. כלומר, גם על הרב חרלאפ וגם על היהודים של אז, שגם כשנסעו בשבת, אז ידעו לשמוע, זאת אומרת, זה סוג חיים שכנראה הוא קצת חסר לנו. לפני שנעשה את התחנה האחרונה, שיש פה איזשהו משהו מעניין, אני רוצה לעשות איזשהו סוג של סיכום, כי משם אנחנו כבר נצא החוצה. תראו, כשחשבתי להדריך פה, זה נראה לי יותר קל, זה הלך מסתבר, כי אני לא רגיל להדריך מיקרופונים בכלל. וחשבתי שהייתי פה ביום, אז אמרתי גם בלילה, אני אראה לכם הנה והנה והנה, ונקרא ביחד כתוביות על גבי המצבות, וכל מצבה זה ספר היסטוריה, כלומר מה כתבו ואיך כתבו ומי כתב ולמה כתב, זה סיפורים מרתקים, יש בזה דברים מאוד בניים, והמקבץ פה לפעמים, שמתקבצים פה אנשים, כן, הרבנים האלה, אופשטיין, הם קרובים של הרב קוק ורב אריה לוין, ויש איזה קרבת משפחה וסיפור חיים שמחבר לסיפור מאוד מעניין. קבורים פה חללי צהל, שאני אמרתי את זה בהתחלה ואני מתנצל שוב, לכל אחד יש עולם, כל אחד זה עולם, אבל לא את כל העולמות אנחנו מכירים. ובעולמות שאני ראיתי עוצמות נפש מדהימות של אנשים שחיו בעיר מופגזת, במצור ובמצור, כשהסיכוי לצאת פה והלכו לשיירות והתנדבו ויצאו החוצה וחיו חיים רגילים, וגם זה סוג של ניצחון. כשבעיר חיים חיים רגילים למרות כל הבעיות הביטחוניות, אז בעצם בסוף ניצחנו ולא הצליחו, כי הם רוצים להשמיד אותנו ורוצים להרוס לנו ולא מצליחים, וקבורים פה כאלה וכאלה, וחוזר כל הזמן להצלת חיים תחת אש, וחוזר הסיפור של ההורים, אתם לא מבינים, אנחנו נשאר פה טיפה דמנו האחרונה ואנחנו נגן, וזה חשוב, וזה חוזר על עצמו, חורזת ממש שוב ושוב ושוב ושוב. בחלקם נגענו, בחלקם לא הצלחנו. אנחנו נמשיך הלאה, נעבור לצד השני כדי לראות מקבץ קברים קטן, שהמקבץ של הקברים בגלל איזשהו סיפור שמסתתר מאחורי זה, ובזה אני אסיים. אני שוב מקווה ששנה הבאה צוואתו של הרב אריה לוין תתממש ותהיה תחילת המתים בעת שיעלה רצון מת הבורא, אבל לבעיה ולא, אנחנו ננסה למצוא איזשהו בית קברות שקל יותר להתנייד בו והוא מואר יותר. וכאן זה בעיה, כי מהיום שאני קבר פה הרב עובדיה, החבר'ה קדישה פה בלחץ, והם לא רוצים שיסתובבו בלילה, והם רוצים שזה יהיה סגור, וזה יוצר איזשהו בעייתיות. הוא קבור בחלק המואר, אפשר לראות שם כמה אנשים, שם הוא קבור ליד אשתו. אגב, הוא נקבר פה די בסביבה מאוד פרוזאית, מספר אריה דרעי, אפשר להאמין לו, שכשאשתו נפטרה, רבנית מרגלית נפטרה, הוא הציע לו לא לקבור אותה בהר המנוחות, כי זה ליד הבית, וזה יזכיר לו אותה ויגרום לו צער, אלא מקום רחוק, שיהיה סמוי מהעין, ולכן הביא אותה לכאן והיא קבורה שם בפינה, וגם הוא נקבר לימים לידה, למרות שהיום זה הקבר המבוקש ביותר כאן בבית הקברות. אנחנו ניגש לצד השני של פור, אני עכשיו הולך לספר אפיקורסים. רב אריה לא קשור לרעפים. הסיפור של הרעפים, אני בדקתי את זה פה עם הקברנים שוב ושוב ושוב, הם טוענים שזה בין 10 ל-12 שנה, אז בואו ניקח את זה ל-17 שנה. לא יודע איך זה התחיל, מישהו לקח באיזושהי צורה רעף וכתב על זה כשם שבערה לבנה זו, כך עיוור ליבו של פלוני אלמוני לאביו שבשמיים, ושמים את זה על קבר ואוקוס פוקוס זה עובד. אני חייב לומר לכם, זה נפלא, זה נחמד, זה סוג של סגולה, אני לא מזלזל בזה, הבעיה אחת ויחידה, שחלק גדול מהרעפים האלה לא בערו באש, זה לבנים של אקרשטיין שעשויים בטון.
ולכן גם הסגולה עובדת זה לא יעבוד. זה לא קשור לרב אריה לוין בכלל, זה קשור לאחד הקברים לפניו. יש כאן הרימה, מקבץ של... עכשיו איפה נראה בחורים האלה? יש שם מקבץ רעפים. להחזיר תשובה, לחזור בתשובה. כשם שבערה לבנה זו באש, כך יבער ליבוש את זה. הנה כאן, אני אעיר לכם עם הפנס. זה ממש לא קשור, זה קשור לאחד הקברים פה. הנה, זה המקבץ, זה קשור לאחד מאלה. רב אריה לוין זכה מההפקר, כי הוא פשוט ליד. זה הולך ומתפשט, אני רואה את זה בבני ברק על הקבר של הרב שך והחזון איש, ואנשים הם אנשים שבאמת לא האמינו בלבנים שרופות. בצד ימין של הקבר מאחור, אני יודע, אני לא יודע. בעוד 100 שנה ברור שיגידו שזה מסורת עתיקה. לא, זה מחזיר את מי שמאמין לזה בתשובה. הוא התעורר בגדול, הוא התעורר כמה פעמים בהיסטוריה, והוא התעורר בפעם האחרונה בגדול כשישיבת מיר גלתה במלחמת העולם השנייה, גלתה ליפן, לסין וליפן, והמקומות פעמים למקומות שהייתה בהם קהילה יהודית כלשהי, אבל לא היה כל כך ברור איזה יום שם זה שבת. כלומר, מה קו גריניץ' של ההלכה? איפה מתחילים לספור את היום מחדש? והשאלה הזאת התעוררה, וכשהם היו שם לא בדיוק עליהם ספרים שאפשר לבדוק בהם, והם הריצו את זה במברקים, בטלגרמות, הריצו את זה לכמה וכמה רבנים, והרבנים האלה הם ישבו על המדוכה, הרב טיקוצ'ינסקי והרב הרצוג והחזון איש, ועוד, מי עוד, מי עוד? הרב גורן היה בהסד. לא, הרב גורן עוד היה ילד. נו. ברך לי השם. כתבו על זה כמה רבנים תשובות, וזה מעניין, נורא מרתק לראות... מי? הרב פרנק, נכון, הרב פרנק. זה מרתק לראות... גם הרב פרנק פה, נכון? לא. הוא לא פה? אז לא. מרתק לראות את התשובות, היה כאלה ש... זאת אומרת, אין לזה הרי בסיס בהלכה, צריך לחפש מתחת לאדמה, ומצאו בכוזרי שהוא אומר איפה, מה ירושלים המרכז של העולם, זאת אומרת, משם התחילו לחפש, וכל מיני אזכורים בחז"ל, כי אין לזה, לא היה לזה דיון הלכתי, זו שאלה ממש מחודשת, השאלה, העולם העתיק היהודי הרי לא הגיע למקומות האלה, וזה מתחיל מזה שירושלים זה מרכז העולם, ואז 180 מעלות מתחת לירושלים, או אולי ירושלים זה רבע היום, וצריך לחפש 90 מעלות מזרחית לירושלים. אולי היה מי שאמר, צריך כל מקום כפי המנהג שלו. יש הרי בהלכה מוזכר, אדם שהולך במדבר ושכח מתי זה שבת, אז הוא סופר 6 ימים ועושה שבת. כלומר, שבת זה משהו סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי בכלל. והדעות של החזון איש, זאת אומרת, כל אחד נתן איזשהו, הבעיה שבכל, ברוב, נגיד, אולי אפילו בכל הפתרונות, זה חצי יבשות. וזה יגיע למצב שעיר מסוימת, חצי יום שישי, חצי שבת, אתה לא יודע איך לצאת מזה. והשאלה התעצמה עוד, בשבת עוד איכשהו סחבו, עשו דרבנן ולא עשו דאורייתא, והם היו אומרים שבת שלום ויוצאים ידי חובת קידוש בזה שאתה מזכיר את מילת השבת, כלומר ביום השני, יום אחד שבת מלא, יום שני עושים כאילו. והשאלה התעצמה שהגיעה ליום כיפור, יום כיפור שם הייתה שאלה, לצום יומיים, כן, לא, החזון איש כתב להם לעשות משהו אחד, ורובם דווקא לא עשו משהו אחד, עשו משהו אחר. הם הלכו אחרי הרב טיקוצ'ינסקי, למיטב זיכרוני. הרב טיקוצ'ינסקי הוא הראשון שהוציא את הלוח שנה. יש שם הרבה לוחות שנה, לוח דינים ומנהגים, ולוח שנה בשנתו, וכל מיני. הוא הראשון שהוציא לוח כזה. לוח שנתי שבו האדם יכול ללכת לאורך כל יום, ולראות ההלכות שנוהגות באותו יום. ההלכות הרי משתנות, כי פעם פסח בשבת, פעם ביום ראשון, זה לא דומה, שמיטה. והוא הוציא את הלוח, היום יש הרבה מאוד לוחות, הוא האבא של הלוחות האלה. וזה ביחד, זה החיבור הזה של הרב טיקוצ'ינסקי והרב הרצוג ודוקטור זרח ורפטיג, שהוא זה שדאג לישיבת מיר לנסוע ליפן. כלומר, הוא שלח אותם לשם והם ענו להם את התשובות. זה מאוד מעניין, אני מדמיין לעצמי בישיבה של מעלה יושבים, והם על מה הם מדברים, על כמה תאריך ישראלי, הסוגיה הזאת נדונה כאן במקום הזה. זה הקיבוץ של אותם אנשים. זה מתחבר לרב כהנא, שגם בדיוק זה אחרי השואה, הם הרי ברחו בגלל השואה, זה אחרי השואה התיר את העגונות. וקוריוז קטן, ישיבת מיר ברחה ליפן, ברחו איתם עוד כמה, יש שם גם קבוצה של חסידי חב"ד, והייתה גם חסידות, האדמו"ר מאמשינוב, הסבא של האדמו"ר הנוכחי, הסבא ואבא של הסבא, שניהם היו שם, אתה תצחיק, אבל תדאגו את זה ברוח טובה. לפתור בעיה אפשר בשתי צורות, או שאתה הולך לרב, שהרב פותח ספרים ובודק, או שאתה הולך לאדמו"ר, והאדמו"ר אומר לך ברוח הקודש ככה וככה. אז מספרים שהאדמו"ר מאמשינוב, אני פשוט משפחה מחסידת אמשינוב, המשפחה שלי מחסידות אמשינוב, לכן מותר לי הומור עצמי. מספרים שהאדמו"ר מאמשינוב אמר להם, תראו, בשבת אני הרגשתי שבת, ביום ראשון לא הרגשתי שבת. מזה הוא רצה להוכיח שהשבת זה השבת ולא יום ראשון. זה יפה, זה נחמד, לא יודע, או כן או לא, אולי.
זה יפה לסיים איזשהו בית קברות, שלא תצאו פה עם דיכאון, תצאו עם סיפור חיוך על הפנים. זהו, זה סיפורו של בית הקברות סנהדרין שהתחיל כאילוץ בגלל שלא היה רזיתים, חודשיים וחצי הוא נסגר, נפתח מחדש, והיום הוא בית קברות יקר מאוד, אני לא יודע כמה עולה פה קבר, לא קיבלתי אחוזים, אני מתאר לעצמי שהוא מאוד יקר. היום כבר יש פה גם קבורה בקומות, יש עוד חלקה שלמה באזור שם, השופט אגרנט קבור פה, הרב בציון אבא שאול קבורו למעלה שם, יש פה למעלה מ-3,000 קברים, כך אמר לי הבחור מהחבר קדישה, מעטים פנויים, כלומר מי שרוצה צריך או לקנות או למות, אחרת כבר לא יהיה לו מקום. זהו, שנה הבאה אני מקווה שלא יהיה לנו לא יום זיכרון ולא בתי קברות, אבל אם חס וחלילה יהיה, אז אנחנו נעשה את זה באיזשהו מקום. מי שלא נרשם שפעם הבאה שם. למה, בינה להרשמה, למה היה חשוב לנו שתירשמו והתעקשנו על זה? כי אם והיה וחס וחלילה תקרה תקלה שנדע להגיד לאנשים לא לבוא. כלומר, אני לא עושה רישום ולא, אני לא סופר כמה יבואו, זה לא מוגבל, נר אחד נר מאה. תשתדלו להירשם, כי הרשמה חשובה כדי מקרה תקלה שנדע שאנשים לא יבואו לחינם. תודה לעמית הררת על הסיורים ועל זה שהוא ניג'ז לי והרביא אותי כאן ממש בכוח, זה לא פשוט להרים כזה אירוע. ותמשיכו לטייל, זה חשוב, ארץ ישראל יקנית בסיורים. מי שלא רשום לקבוצה זה... ותודה רבה לך.